האם בעצם תחושת הזמן תהיה זהה של השנה? או שאולי נגיד על העבר, אז זה נראה יותר ארוך, על זה יותר קצר. לא, זה אותו דבר. אותו דבר, זמן זה זמן. זה אותו דבר. זה אותו דבר, מצד ההגדרה שלו זה אותו דבר. אתה הבנת מה אני אומר? כן. מה שזה אומר, שאם יש משהו שקרה, אתן לך דוגמה, נגיד שאתה נוסע בכביש, אתה עומד בכביש, עומד בכביש, מסתכל, בא רכב עבר, נסע ימינה, עבר אותך, יש עוד רכב שבא. ואז נגיד אתה עכשיו בודק, אוקיי, כמה זמן עבר, ממתי שהוא היה פה, עכשיו הוא נסע לשם, כמה זמן עבר? 10 שניות. תוך כמה זמן הוא יגיע? 10 שניות. זה אותו יחידת זמן, אותו תחושת זמן, זה לא שונה בזמן. בהנחה שאתה מנטרל כל מיני דברים נוספת, כל השאר, רק פר זמן, יש לנו דבר, הרכב הזה נסע לשם, כמה זמן עבר? תסתכל, תבדוק כמה זמן עבר. נגיד שיבדקו, עבר 5 שניות, וואלה 5 שניות. עוד כמה שעות הוא יגיע? 5. אותו זמן. אבל בפועל... אלא אם כן, יש דברים שגורמים לך, נגיד, להתארכות תחושת הזמן, להתקצרות. אם לדוגמה, נגיד, הרכב עבר לפני 5 דקות, וב5 דקות האלה קרו לך הרבה מאוד דברים. אז לפי הערכת זמן שלך, אתה אומר, אם קרו כל כך הרבה דברים, כנראה שעבר יותר זמן. ובאמת, עבר רק 5 דקות. אז אולי יש לי גם תשובה לשאלה השנייה, כי השאלה השנייה שלי הייתה, לבדוק, נגיד אירוע מסוים, אם עברתי אותו, נגיד אני מפחד מאירוע מסוים. אוקיי. אם אני מפחד ממנו, אם יש לי פחדים ממנו, חוויית פחד, שעברתי אותה כבר לפני, נגיד, זמן מסוים, הוא חוויית פחד עתידית. אוקיי. אז פה כבר, זה כבר לא משנה, אם הזמן זה אותו זמן, אז אנחנו נשארים עם הגורם השני. עד כמה הגורם השני, אני... עד כמה הוא חזק אצלי, עד כמה מחויב אצלי. תסביר את השאלה. נגיד, אני נשרפתי מאש פעם. לפני, נגיד, שנה. ונגיד, מזה יש לי זיכרונות שלי. לעומת, אני עתיד לשרף עוד שנה נגיד. שאתה יודע את זה בוודאות? שים לב, אתה יודע את זה באותה ודאות שנשרפת? למה הבאתי לך את הדוגמה עם הרכב? כי באותה ודאות שהוא נסע, זאת אותה ודאות שהוא יגיע. כמעט אותה ודאות. אוקיי, נגיד שאתה יודע את זה. כנראה תלוי ברמת הבדלות. רגע, אז מה השאלה? לא, רציתי לחקור אם זה יהיה זהה, לא יהיה זהה, מבחינת הפחד שלי. מה זאת אומרת מבחינת הפחד? נגיד שאני מפחד מאש. נשרפתי לפני שנה, לעומת שאני אשרף עוד שנה. אז מה השאלה? השאלה אם חוויית הפחד תהיה זהה. חוויית הפחד מזה שהשרפת או מזה שתשרף? כן. אבל מה זאת אומרת חוויית הפחד? מה הכוונה? אתה מפחד בגלל מה שאתה חושב שיקרה, לא בגלל מה שקרה. בכל מקרה. אתה אבל ניסית לשאול משהו אחר. אתה ניסית לשאול, אם נגיד נשך אותך כלב, אוטומטית נוצר לך פחד. אם אתה חושב שהולך לנשוך אותך כלב, גם אוטומטית נוצר פחד. בהנחה שנשך אותך כלב לפני שנה. שעה. ואתה חושב שעוד שעה נשוך אותך עוד כלב. האם בעצם שתי מוצרים חוויית פחד זהה? זו השאלה, נכון? כן, הבנת את השאלה? אם נשך אותך כלב לפני שעה, זה יוצר לך פחד מכלב. אם אתה חושב שעוד שעה נשוך אותך כלב, זה גם יוצר לך פחד מכלב. ואם נגיד אתה חושב שנשוך אותך כלב עוד 3 שנים, גם יוצר לך פחד, אבל פחד יותר חלש, כי זה עוד 3 שנים. אם נשך אותך כלב לפני 3 שנים, פחד חלש, כי זה לפני 3 שנים. עכשיו, בהנחה היא שנשך אותך כלב לפני שעה. ואתה חושב שנשוך אותך כלב בעוד 3 שנים, מה יותר חזק? על לפני שעה. אבל אם, נגיד, נשך אותך כלב לפני שעה, ואתה חושב שנשך אותך כלב בעוד שעה, איפה יהיה פחד יותר חזק, נכון? והתשובה היא שזה לא זה. זה לא זה. זה לא זה מסיבה אחרת. כי הפחד בכלל לא קשור למה שהיה, הפחד קשור למה שאתה חושב שיהיה. אין קשר למה שהיה בפחד, הפחד זה מה אני חושב שיהיה. ככל שאתה חושב שיש יותר סיכוי שיהיה, אחת תשאל שאלה אחרת, מה עושה לך נגיד יותר רע? זה שאלה יותר רע. פחד זה חשש משהו שיהיה. אתה תשאל מה עושה לך יותר רע, האם הזיכרון של מה שקרה, או של הפחד של מה שיקרה. והתשובה היא שזה נגיד זהה. כי זה תלוי ברמת הממשות של הדבר.
והממשות היא אותה ממשות לצורך העניין. אתה מבין? אם הזמן הוא זהה, חוויית הזמן היא זהה, אז ממילא אנחנו נשארים עם התופעה, את האירוע שיקרה בזמן. ביחס לאירוע שיקרה בזמן, זה כבר כמה אני תופס אותו מחויב, זה כבר לא משנה לי. זה מה שאני מבין. תסביר. אני אומר, אם אנחנו אומרים שיחידת הזמן זאת יחידת הזמן, במיוחד חוויה שלי את הזמן כזמן, אני חווה אותו בדיוק. אתה תשאל שאלה אחרת, לפי מה אתה חווה זמן? זה תשאל שאלה יותר מעניינת. לפי מה אתה חווה זמן? לפי מה אתה חווה זמן? מה זה זמן? איך אתה יודע להעריך זמן? איך מעריכים זמן? בלי כלום. בלי שיש אירוע. איך אתה יודע כמה זמן עבר? לפי מה יודעים כמה זמן עבר? איך אתה יודע להעריך כמה זמן עבר? אז תחשוב, קודם כל, במה תלוי זה שאתה בכלל מרגיש שעבר זמן? שינויים. לפי כמות השינויים. לפי כמה שיותר שינויים קרו, ככה בעצם אתה חווה יותר זמן. האם זה מחויב? נבדוק אם זה בכלל מחויב. אוקיי? אז מחויב שבלי שינויים אין זמן, זה מחויב. אבל האם באמת עצם זה שקרו שינויים זה גורם לכך שיהיה יותר זמן, או עצם זה שאתה חווית את השינויים? מה שמשנה זה שאתה חווית את השינויים. עכשיו, ברגע שקורים שינויים מסוימים, המוח שלך ישר מתחיל לפעול איך הוא יודע להעריך כמה זמן עבר. אוקיי, חוויתי איקס שינויים. אם נגיד לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה נגיד הולך בתוך חדר חשוך ושואלים לך כמה זמן עבר, עכשיו איך אתה יכול לדעת כמה זמן? נגיד שזה רק חשוך, מדבר חשוך, אומר כמה זמן עבר, אתה יכול לדעת רק לפי מה שהשתנה, נגיד השתנה, נגיד המאמץ שלך נגיד ברגליים. לא, גם לא לפי צעדים, צריך לבדוק כמה נגיד אתה עייף ברגליים. אתה אומר, אם אני ככה עייף, כנראה שעבר ככה וככה, כנראה שעברתי ככה וככה, כנראה שעבר ככה וככה זמן. אבל בהנחה נגיד שאתה נגיד נמצא בחללית, אין לך שום סימנים, אתה בחלל, ואתה נוסע, הכל חשוך ואתה נוסע, אתה יכול לדעת כמה זמן עבר? איך אתה יכול? אז איך תדע כמה זמן עבר? לפי כמות הדברים שהספקת לחשוב עליהם, אתה רגע, חשבתי ככה את הדברים, כנראה עבר ככה וככה זמן. אתה תמיד מחפש מה השתנה. אבל ביחס לנו בחוץ, מאיפה תדע כמה זמן עבר? אין שום אינדיקטורים. עכשיו תסתכל. איך אתה יודע, נגיד שאתה יודע שקרו איקס דברים, איך אתה יודע כמה זמן עבר? כי אתה בעצם מדמה דבר לדבר, אתה משתמש בזיכרון שלך, אתה אומר, אני זוכר, אני מעריך שבשביל שיגעו ככה וככה דברים, צריך לעבור ככה וככה זמן. למה אתה אומר? כי יש לך זיכרון מזמן אחר, ששם הסתכלת בשעון כמה זמן עבר, ושם אתה זוכר שכשעבר ככה וככה זמן, הספקתי לעשות ככה וככה. אז אתה אומר, אוקיי, אז אם הספקתי לעשות ככה וככה, כנראה שעבר ככה וככה זמן. לפי זה מצב את תחושת הזמן, ולכן יכול להיות נגיד שתהיה לך שנה ביומן שאתה מרגיש שעברו 10 שנים, יכול להיות שיהיה לך 10 שנים שאתה מרגיש כאילו וואלה לא, כאילו אתמול זה קרה, לא כאילו לא היה פה משהו מיוחד בשנים האחרונות. אז מה היא מהות הזמן עצמה? יש דבר כזה בכלל חוויית הזמן כזמן בצורה טהורה? מה האמת? תראה, אני אתן לכם דוגמה. נגיד שאתה מבודד בן אדם מכל הזיכרונות שלו, מכל הדברים, איך הוא יודע כמה זמן עבר? מה הדבר הבסיסי, הפעולה הבסיסית שגורמת לך להרגיש זמן? החוויה של היש והאין. יש, אין, יש, אין. אוקיי, אם הספקתי 100 פעם להבדיל בין יש לאין, עבר 100 שניות. אתה מבין? אבל כמה פעמים חשבתי על יש, אין, יש, אין. אני לא, אני, אני לא, אני. לפי זה נגיד, נוצר זמן. זה לא משהו שנעשה בזמן אפסי, החשיבה הזאת. מה זאת אומרת? כאילו, אני לא יכול אפילו לקמת את זה, זה לא מילי, לא מיקרו שניות, זה לא... אני לא יכול לקמת את זה. כרגע. אמרת שאתה... אמרתי, אני. אוקיי. אני לא יכול לקמת. נניח, לא? אז כאילו, אם הייתי לוקחת שנייה אפילו? באתי להגיד שאפילו הפעולה הוא שאל מה זה זמן טהור. נגיד, מה זה תחושת הזמן הבסיסית? אמרתי, עצם זה שיש אני לא אני. כבר אתה יודע שיש זמן. עצם זה אני, עצם זה שאמרת אני, יש לא אני, יש לך זמן. יש לך תחושה של זמן. עכשיו, מה אתה רוצה שנגיד על עניין הזמן? לפעמים שאתה חולם חלום, לפעמים נראה לך שאתה קם מהשינה, שעבר הרבה מאוד זמן, אבל באמת עבר כמה דקות.
נכון? ולפעמים נראה לך, אבל גם הפוך יכול להיות. שנראה לך שעבר כמה דקות, הוא באמת עבר הרבה מאוד זמן. יש כל מיני פרמטרים. מה שאתה רוצה להגיד בעצם זה שאין חוויית זמן תפורה. אתה לא יכול לבודד זמן כזמן. הזמן תמיד יהיה תלוי בדברים שאתה חווה, ביש ואין, ואני לא אני. הזמן תמיד יהיה תלוי במשהו אחר. מצד האמת זה מה שרציתי להגיד לו. רציתי להגיד לו שחוויית הזמן שלו בכל מקרה תלויה במשהו סובייקטיבי. אלא אם כן תגדיר שתחושת היש ואין היא האובייקטיבית, אז פשוט מודדים כמה פעמים החלפת במחשבה בין יש לאין. לפי זה מודדים זמן. אבל זמן זה תחושה. תראה, מה האמת? שלא רק שזמן זה תחושה, גם זה נגיד שאתה מבדיל בין דבר לדבר, זה גם כן תחושה. יש בינם שהמון מבדיל בין דברים, וזו בתחושה של המון הבדלים, ויש בינם שלא מבדיל. נגיד מקום. נגיד החדר הזה יש לו גודל מסוים, אבל אם היית ילד קטן, החדר היה נראה לך יותר גדול. אם היית יותר גדול, החדר היה נראה לך יותר קטן. גם זה לא מחויב. נגיד ילד קטן שהוא... מהיר, או החדר הרי לא קטן. אם אתה גדול והחדר נהלתם ואתה איתי, החדר הרי לך גדול. יש כל מיני פרמטרים. למה זה משנה? למה זה מעניין הנושא שלו? למה זה מעניין? למה זה אחד הנושאים היותר מעניינים? למה שהוא מדבר על אחד הנושאים היותר מעניינים? למה? נכון, כי חוויית המקום והזמן זה אחת החוויות, או שזה החוויה, או בין החוויות שמקיפות את כל התחומים. אומרת, לא משנה מה אתה חווה, אתה חווה מקום וזמן. לדוגמה, אתה חווה, הנה קיר, זה בעצם אני חווה שיש פה זמן ומקום שיש בתוכם קיר. אתה חווה, קרה לי בזמן ומקום מסוימים. יקרה לי בזמן ומקום מסוימים. כל מה שאתה חווה, זה מולבש על זמן ומקום. אז אם תבין מה יש מאחורי הזמן והמקום, אתה יכול להבין מה שמאחורי כל החוויות. כאילו, הזמן והמקום זה אחת החוויות הכי בסיסיות. אחד הדברים הכי בסיסיים זה תחושת הזמן ומקום. להבין מה יש מאחורה, זה בעצם להבין את השורשי המנגנון. אם נגיד היית מבין, לדוגמה, נגיד אתה רואה מקום, יש לך מרחק. והיית מבין שכל המרחק שאתה רואה, נגיד אתה הולך החוצה, אתה מסתכל על המרחק. בוא נגיד שאתה נזכר כל מה שקרה לך אי פעם, וכל מה שיכול להיות, ואתה מדמיין לא רק את כל מה שקרה לך, גם כל מה שקרה אי פעם עלי אדמות. איך היה את הדינוזאורים, את הפץ הגדול, אתה מדמיין 14 מיליארד שנה חווה, נגיד. כל כך הרבה שנים עברו. אבל, אתה אומר, רגע, וכל תחושת הזמן הזאת, על מה היא מבוססת? על ההפרדות שאני מפריד במה שישנו למה שאיננו. אבל האם באמת יש הבדל במה שישנו למה שאיננו? אתה לא יכול לדעת. ואם אתה לא יכול לדעת אם יש הבדל במה שיש למה שאין, במילה גם אין לך תחושת זמן, אז אתה בעצם יוצא מהזמן. נכון או לא נכון? מה אתה קראת על זה? מה קראת על זה? עוד משהו, שהמקום והזמן נמצא, כאילו לא יכול להיות מצד אחד שבאותו מקום באותו זמן תהיה צורה אחת, יותר מצורה אחת. באותו מקום באותו זמן, נכון, לא יכול להיות שתי צורות באותו מקום באותו זמן. אבל, שבאותו מקום ובאותו זמן, הכל, כאילו כל המקום, כל הזמן נמצאים כל הזמן באותו מקום באותו זמן. כל המקרים שקורים, באותו מקום, באותו זמן, לאורך העבר, עובד העתיד, הם נמצאים באותו רגע, באותו זמן, באותו מקום. תלוי, מה שאתה אומר זה נכון, אבל תלוי באיזה הקשר זה. כן, תלוי באיזה הקשר. כל העולם נמצאים בדיוק באותו רגע. אני אקריא לכם מה רבי נחמן, רבי נחמן אומר ככה, רבי נחמן אומר כזה דבר, הוא אומר לגבי הקבצן העיוור, מה הוא אומר? שנייה, אני נמצא את זה. הקבצן העיוור. הוא אומר ככה, אתם סוברים שאני עיוור, אין אני עיוור כלל רק, שכל הזמן נדמה כעיוור, אני רק נראה כעיוור. למה נראה כעיוור? כי אין לו שום הסתכלות כלל על העולם. הוא לא מסתכל על שום דבר שקורה פה, ולמה אין לו שום הסתכלות? מאחר שכל זמן העולם אינו עולה אצלו כהרף עין. זאת אומרת, אם תדמיין את כל הזמן שהיה וכל הזמן שיהיה, זה המון זמן. יש מישהו שיש לו שכל מסוים, שכל הזמן, אפילו פחות מרגע אחד לא עבר. למה? אז קודם כל כתוב, כי אין לו הסתכלות על העולם, מאחר שכל זמן העולם אינו עולה אצלו כערף עין. אפילו ערף עין זה פחות מזה. אינו עולה אצלו, על כן, אין שייך אצלו הסתכלות וראייה בזה העולם.
עכשיו, למה זה ככה? לצורך העניין, כי הוא לא מבדיל בין יש להם, שאתה לא מבדיל בין יש להם, אז מה שייך זמן? כאילו, מה השתנה? מה שייך להגיד עבר זמן אם לא השתנה כלום? לצורך העניין. ברבי נחמן זה מופיע בעוד הקשר, שהיה לו קטע כזה, שמישהו היה בא אליו, נגיד, יש כמה רבי נחמנים, הרבי נחמן לפני שהוא נהיה רבי נחמן, אז היה לו קטע כזה שמישהו היה בא אליו, אמר לו, אז רבי נחמן אמר לו, אתה יודע, מה שאתה עברת בכל החיים שלך, אני עברתי בשנה האחרונה. הוא אמר, מה שאתה עברת בחיים שלך, אני עברתי ברבע שעה. ואז הוא אמר, תקשיב, כל מה שאתה עברת כל החיים שלך, אני בפחות מרגע אחד עברתי הכל. למה? הכוונה בכמות החוויות שאתה חווה. למה? כי יש בן אדם, נגיד, שחווה חוויות, אבל החוויות...